בפרשת בהר, התורה מתחילה את הפרשה במילים, וידבר אדוני אל משה בהר סיני לאמור, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם, כי תבואו אל הארץ אשר אני נותן לכם, ושבתה הארץ שבת לאדוני. שש שנים תזרע שדך, ושש שנים תזמור כרמך, ואספת את תבואתה, ובשנה השביעית שבת שבתון יהיה לארץ וכו'. לא מעט אנשים קצת נבוכים במה שנוגע לתורה מן השמיים. השאלה הראשונה ששואלים, איפה כתוב בתורה שמשה קיבל את התורה הזאת בהר סיני? מה שמפורסם בעולם, בפרט שרואים את הציורים והפסלים שעשו בכל מיני מקומות בעולם על ידי לא יהודים, אז רואים את משה עם לוחות הברית, וזה הכל. אז הוא אומר לך, תשמע, משה היה בהר סיני, הוריד את לוחות הברית. אני מוכן לקיים מה שכתוב בלוחות הברית. מי אמר שכל שאר התורה גם כן ניתן על ידי הקדוש ברוך הוא? האמת היא שבדרך כלל אלה שואלים את השאלה הזו, הם אפילו לא שמו לב מה כתוב בלוחות הברית. כתוב בלוחות הברית, שמור את יום השבת. אדם שאומר, אני לא מקיים את התורה, בדרך כלל גם לא כל כך שומר שבת. אבל באמת, איפה רואים בתורה שהיא ניתנה על ידי הקדוש ברוך הוא למשה בסיני? כאן בפסוק שלפנינו, וידבר השם אל משה בהר סיני למור. בפירוש רואים כאן בתורה עצמה, שלא רק עשרת הדיברות ניתנו למשה בסיני, שמיטה לא כתובה בעשרת הדיברות. אבל כאן יש את כל הפרטים של הלכות שמיטה, שש שנים תעבוד, בשנה השביעית תשבות וכו'. זה מצד שזה כתוב, אבל הוא אומר לך טוב, בסדר, כתוב, אבל אתה יכול להוכיח לי שהתורה הזו ניתנה על ידי הקדוש ברוך הוא? כתוב. משה היה בהר סיני הרי 40 יום ו-40 לילה, שהוא לקח את עשרת הדיברות ולרדת, הוא יכל לעשות את זה בשנייה אחת. אבל מה הוא עשה שם כל 40 היום האלה? אז אחרי שהוא ירד, הוא אומר לעם ישראל, מה הוא עשה שם? ואותי לימד השם בעת ההיא ללמד אתכם חוקים ומשפטים. כלומר, נתן לי את כל הפרטים של התורה שבכתב והתורה שבעל פה. התורה שבכתב בדרך כלל כתובה כמו כותרת קצרה של נושא, ובעל פה נתן לו את ההסבר איך עושים את המצווה הזו, איך יוצרים תפילין, מה הפרשיות שבתפילין. כל הפרטים האלה, אפילו בוס בעבודה לא ייתן הוראות כאלה סתומות, וקשרתם לאות על ידיך והיו לתוטפות בין עיניך. את מה לקשור? אולי ספר תורה שלם. איפה לקשור? במה לקשור? כל זה לא כתוב בתורה שבכתב. התורה שבכתב כבר מתוכה מוכיחה שיש את ההסבר של התורה שבעל פה. אבל התורה שבכתב עצמה, הוא רוצה לדעת איך נדע שהתורה מן השמיים. ראשית, מי שבודק את ההיסטוריה של עם ישראל רואה שלא ייתכן שמישהו שתל את הסיפור הזה של מעמד הר סיני, שהיה לעיני כל העם, מיליונים עמדו וראו את מתן תורה, כמו שהקדוש ברוך הוא אומר למשה, הנה אנוכי בא אליך באב הענן, בעבור ישמע העם בדברי עמך, וגם בך יאמינו לעולם. אני לא אתן לך את התורה בסתר, ואתה תבוא אליהם, תגיד להם כל אחד בבית, תגיד להם הבאתי לכם תורה. תגידו, אולי רימת, אולי זייפת, עם ישראל לא קונה בקלות כל מיני סיפורים כאלה. אז צריך שיראו. חכמי הקבלה מציינים שהיה שווה לקדוש ברוך הוא להקפיץ את כל ישראל לדרגת נביאים. להיות נביא צריך לזכך את הגוף בצורה קיצונית ומיוחדת מאוד, עם הדרכות מיוחדות, כמו נביאי ישראל שזכו לשמוע את האלוקים מדבר. במעמד הר סיני יש שווה לו להקפיץ את כל ישראל, גם אנשים פשוטים, לדרגת נביאים שישמעו את האלוקים מדבר, רואים את מעמד הר סיני וכל העם רואים את הקולות ואת הלפידים ואת ההר השן, וירא העם וינו ויעמדו מרחוק. כל דיבור שהיה יוצא מהקדוש ברוך הוא, היו רואים ברקים של אש, אותיות, אנוכי השם אלוקיך שרוצתיך מארץ מצרים, והוא מדבר עם משה, אז ידעו שמשה כעת, אם אלוקים סומך עליו, אז ודאי שכל התורה שבעל פה שהוא יביא לנו, זה ממנו. אבל מלבד ההיסטוריה שלנו, שכל אדם שיבדוק את ההיסטוריה יראה שלא ייתכן שמישהו שתל את זה באיזשהו זמן, יש נקודה נוספת של מנגנוני הוכחה מתוך התורה. כשקוראים את התורה ברובדים העמוקים שלה, רואים שלא ייתכן שאדם בשר ודם היה יכול לכתוב חיבור כזה. הצפנים שבתורה, יש לכך הרצאה שלמה באתר הידברות של הצופן התנכי. הנבואות שבתורה, נבואות שכבר התגשמו, נבואות העתיד עדיין לא התגשמו, אבל רוב הנבואות שבתנך בזמנם היו בגדר עתיד. היום רוב הנבואות הן בגדר הווה. כשהתורה ניתנה, הכל היה עתיד. היום רוב הנבואות כבר בגדר עבר. אפשר לבחון אותם ולראות איך שהכל התגשם בזה אחר זה. נבואות מפורשות, לא דברים שנתונים לפרשנות. יש מנגנון שלישי. מלבד הצפנים והנבואות, המידע המדעי שבתורה. יש הרבה מידע מדעי בתורה שבזמננו גילו רק באמצעים משוכללים שלא היה ניתן לומר, שאי אפשר לומר שהם פעם היו חכמים וידעו. יש דברים שאתה לא יכול לדעת בלי הכלים שיש היום,
והתורה כבר ציינה את הכל בדברים מפורשים, דברים מפליאים, גם על כך יש הרצאות שלמות באתר הידברות, כמו הרצאה שנקראת תורה מן השמיים, הרצאה שנקראת תורה ומדע ועוד תחומים. אבל גם בפרשה הזו שלנו, פרשת בהר, יש נתון מעניין שיכול ממש להראות תורה מן השמיים. הייתי פעם באחד הסמינרים לקראת סוף השבת. שעה לפני צאת השבת הייתי אמור למסור את ההרצאה האחרונה. רבע שעה לפני ההרצאה ניגשו כמה מהמארגנים שם ואמרו שהגיע אליהם אחד הגברים שמשתתף בסמינר והוא בוכה בדמעות, ממש פיזית בוכה בדמעות. הוא התחזק, התחיל לשמור מצוות, ואשתו לא מוכנה לא שבת ולא מקווה ולא שום דבר. אז יש דברים שהוא אמר, נעשה איזה הסכם בינינו, נסתדר, אבל מקווה, איך אפשר לחיות בלי מקווה, בלי שתלך למקווה? אז אמרו להם שיבואו לסמינר, אחרי שכבר היה ביניהם הרבה ריבים והגיעו לבית דין וממש כבר היו על סף גירושין, אמרו להם שיבואו לסמינר, שהיא תשמע הרצאות, ואולי זה יעשה משהו. כי אישה מאוד משכילה, רציונלית, היא רוצה לדעת שהדברים נכונים. אז הוא אומר להם שהם הגיעו לסמינר, אבל מיום חמישי שהגיעו לסמינר ועד עכשיו, שעה לפני צאת השבת, היא לא נכנסה לשום הרצאה. חדר אוכל, בריכה, חדר, זהו. וכעת הוא אומר, אני חוזר הביתה, זה אומר שאני מתגרש. וכואב לו לפרק את המשפחה. אז שאלו אם אני יכול לדבר איתה, זה ממלון נוף ערד. אמרתי להם שעם סמינר שלם היא לא נכנסה, מה אפשר לעשות ברבע שעה לפני ההרצאה? אמרו לה, תשכנע אותה לבוא לעוד סמינר. טוב, שוחחתי קצת, היא אמרה שהיא לא רוצה לדבר, יצאנו, זאת אומרת, לא רוצה לדבר בפנים, יש שם איזה מתשעות כאלה, יצאנו לשם. שאלתי אותה, יש ממש מעט זמן, תספרי קצת על עצמך, מה הדעות שלך ומה את מאמינה, מה את לא מאמינה, כי חבל, שלום בית, דבר גדול. אז היא אמרה שפעם אפילו לא ימינה באלוקים. אבל מתוך הלימודים של הרפואה האלטרנטיבית, היא רופאה אלטרנטיבית, דווקא מהלימודים הגיעה למסקנה שיש כוח עליון שברא את העולם. כי הכל כל כך מורכב, כל כך מחובר, החומר והרוח שבגוף, עם חוכמה כל כך נפלאה, דבר כזה לא נהיה במקרה. מישהו תכנן. אבל היא אומרת, אני רוצה שיוכיחו לי שהתורה הזו ניתנה על ידי אותו מישהו. אם אותו בורא שברא את העולם הוא זה שנתן את התורה, אמר מקווה, אמר שבת, אני מתבטלת, עושה את רצונו, אני יודעת שזה לטובתי. כי הוא ודאי אוהב אותי, הוא רוצה שיהיה לי טוב. בריאה כל כך נפלאה. אבל עוד לא הוכיחו לי שהתורה הזו שלנו ניתנה על ידי אותו בורא. אמרתי לה, טוב, בשביל זה באת לסמינר, היו הרצאות, חבל שלא נכנסת. אבל תאמרי לי, מה את מחפשת? הרי אין הרבה זמן, מה יכול לשכנע אותך? היא אמרה, אני מחפשת משהו שיעשה לי את הוואו. מכירים את הביטוי הזה? אני רוצה משהו שיעשה לה את ה... שם המלון שייך לחסיד גור, יש שם ספרייה גדולה של ספרי קודש בבית כנסת. נכנסנו, היה שם חומש, פרשת, חומש ויקרא, פתחתי פרשת בהר, את הפרשה הזו. אמרתי לה, לפני שתראי את הפסוקים שכתובים כאן, אני רוצה לשאול אותך שאלה. האם ייתכן, את לא יודעת אם בן אדם או אלוקים, מי כתב את התורה הזו? האם ייתכן שמי שכתב את התורה היה חלילה טיפש? היא אמרה לו, זה ודאי שלא. ספר הספרים, כל האנושות, ספר שהודפס הכי הרבה פעמים, כולם לומדים אותו. מי שכתב אותו היה גאון. אם אלוקים או לא, אני לא יודעת, אבל חכם ודאי שהוא היה. אמרתי לה, עכשיו תקראי את הפסוקים שאני אראה לך, ותאמרי לי את, האם בן אדם חכם היה לוקח סיכון וכותב את המשפטים האלה, או שרק אלוקים יכול לתת התחייבות כזו? כתוב בהמשך, בפרק כ"ה, פסוק כ', וכי תאמרו, מה נאכל בשנה השביעית? הן לא נזרע ולא נאסוף את תבואתנו. שאלה מתבקשת. אתה אומר לעם שלם, לא לעבוד באדמה שנה שלמה. צריך לזכור שבזמנם, עיקר הכלכלה על מה היא הייתה מבוססת? על חקלאות. היום יש הייטק, יש כל מיני, אז לא היה. עיקר זה חקלאות. אתה אומר לעם שלם, לא לעבוד באדמה שנה שלמה. מה אתה מצפה? הרי כולם יצעקו, אז מה נאכל? חקלאי, שאתה מבקש ממנו לא לעבוד חודש בשנה, קשה לו. שנה שלמה לא לעבוד, והבעיה לא רק של החקלאי, של כל העם. מה הם יאכלו? אז לא היו מקררים ואמצעי יחסון כמו שיש היום. אוניות ענקיות שיביאו בקלות מכל מיני מדינות בעולם. מה נאכל בשנה השביעית? שאלה טבעית. מה הוא עונה להם? כותב התורה. תקראי את הפסוק הזה ותאמרי לי האם ייתכן שבן אדם היה אומר משפט כזה, בן אדם חכם. הוא אומר כך,
וציוויתי את ברכתי לכם בשנה השישית, ועשת את התבואה לשלוש השנים. הוא אומר, אני מתחייב שבשנה השישית, היבול יהיה פי שלוש. זאת אומרת, שדה שמניבה בכל שנה טון, אתה מכיר את השדה שלך. בשנה השישית, שלוש טון. כל פעם אתה מכין 10 מסעיות, תכין עכשיו 30 מסעיות. היבול יהיה פי שלוש. למה? כדי שתאכלו בשישית. בשביעית אתם לא עובדים. צריך לאכול משל השישית. בשמינית אתם אמנם עובדים, אבל עד שהכל יצמח, מה תאכל? אז יש לך גם לשנה הנוספת, לשנה השמינית. עכשיו תחשבי בהיגיון. הוא לא מדבר כאן על מה יקרה עוד עשרות אלפי שנים. הוא מדבר עם העם, תוך כמה שנים, הם יבדקו אותו אם הוא צודק או לא, וכל שם כמה שנים זה חוזר על עצמו. אדם חכם היה לוקח סיכון כזה, לומר לעם שלם לא לעבוד, הוא משאיר אותם בלי אוכל, אומר להם בשנה השישית, אתם תקבלו פי שלוש ואל תדאגו. איך הוא ייקח סיכון כזה? הרי כשזה לא יקרה, הוא מפרק את כל התורה שלו. תבדקי בכל הדתות שבעולם, אין התחייבות ברמה כזו. אין התחייבות כזו. רק מי שברא את העולם, שולט בטבע, הוא לא מפחד לומר, אני מבטיח בשנה השישית, יהיה לכם פי שלוש, מה הבעיה עם זה? והאמת היא שהפלא הגדול הוא שאפילו בזמננו, ששמיטה היא רק מדרבנן, מצוות שמיטה היא לא נוהגת היום, מדאורייתא. יש מצווה מתקנת חכמים ויש מצווה מהתורה. כשכל ישראל לא נמצאים בארץ ישראל, מצוות שמיטה היא רק מדרבנן. אז היום אפשר לומר, אם נקרא לזה בשפה פשוטה, אלוקים כביכול לא מחויב להתחייבות הזו שהוא נתן. הוא לא מחויב, כי אין מצווה מהתורה עכשיו לשמור שמיטה, רק תקנת חכמים שתקנו לשמר את המצווה שהייתה בזמנם. ובכל זאת, לפני מספר חודשים יצא ספר של הרב דוד קליינר, שהוא מביא שם עדויות מאין ספור חקלאים שהוא הסתובב בארץ וראיין אותם, ומספרים על ניסים גלויים שראו בזמננו, על שמירת שמיטה, וראו אחר כך מופתים עם שפע של פרנסה בצורה מדהימה. לי יש הקלטה מהשמיטה הקודמת. בתחילת שנת השמיטה הייתה קריינות בחדשות, זה היה במוצאי שבת, והקליטו את זה. הקריין של החדשות מספר, ומי שזוכר, אז הייתה שנת בצורת מאוד קשה, לאחר כמה שנות בצורת. הוא מספר שם שמגדלי הזיתים דיווחו על יבול פי שלוש מהשנים הקודמות, והם מצפים לשמן באיכות טובה יותר. הוא הכניס משפט כזה בחדשות. והלכתי באמת לבדוק מה קרה. הם עצמם לא יודעים. יש תמונות של עצים מאותם הימים, תורם ממש שהענפים של הזיתים קוראים תחת הנטל, פי שלוש מכל שנה, ולא היה הרבה גשמים. לא רק לא היה הרבה גשמים, היה ממש נת בצורת. ובכל זאת. אז מה שהסבירו לי, שהרבה חקלאים בענף הזיתים עברו לבדץ, שהם מקפידים שלא לעבוד בשנת השמיטה, ובאמת דווקא בזיתים היבול, הוא משתמש במילים פי שלוש, כך הוא, יש לי את ההקלטה, שהוא אומר פי שלוש. אבל גם אלה שלא ממש רואים פי שלוש, מדווחים על ניסים מעבר לטבע, על ידי שמירת שמיטה, רואים את השפע הגדול, יש ספר שלהם של קובץ, של עדויות, של זמננו. זה אף על פי, כמו שאמרתי, ששמיטה רק מדרבנן, ואלוקים כביכול לא מחויב להתחייבות הזו. טוב, את זה לא הוספתי לה, כי לא היה זמן לספר את כל הסיפורים, יש המון עדויות, רק מהעדויות שהגיעו אליי על העניין הזה. אבל כששאלתי את השאלה הזו, הגברת הרכינה את הראש, הרהרה כמה דקות, הרימה את הראש ואמרה מילה אחת. מה היא אמרה? וואו, זו הייתה המילה שלה. אמרתי לה, זה מה שחיפש, זה מה שרצית לו. והאמת, שזו רק דוגמה של אפילו דבר שנראה רק מצווה. זה נראה מצווה. אבל בפועל, בתוך המצווה, מסתתר כל העניין הזה של שליטה בטבע, של מי שברא את העולם וההוכחה לתורה מן השמיים, מלבד כל הנבואות שהתגשמו וכל שאר הסימנים. רק אדם שמחפש את האמת, אמור כמובן להשקיע קצת זמן, לברר את הדברים, ללבן אותם, ואז הוא שלם עם עצמו, גם מבחינה נפשית, גם מבחינה פיזית, מכל הבחינות מגיע לשלמות הראויה, כשהוא הולך לפי הוראות יצרן.